מה אני נראה לך, ילד? אני לא משחק משחקים. מה אני נראה לך, אגד? אין לי חברים. מה אני נראה לך, טנגו? אני לא צריך אף אחד. לא מעשן את הנייס גאי, ואני לא כזה נחמד. מה אני נראה לך, צלם? זה לי מהפריים. מה אני נראה לך, טנדר? תופס עליי טרפ. מה אני נראה לך, טקסי? אף אחד לא עוצר אותי, אני יותר כמו פפסי. לא לערבב. מה אני נראה לך, גוף? אל תסבן אותי. מה אני נראה לך, זכי? אני מאשן עד שאין אותי. מה זה נראה לך, בררה? היי, קלוט את הריח. מה אני נראה לך, שרה? שירו. כל אחד רוצה להיות משהו, כל אחד רוצה להיות מישהו. מנסים לשים אותי בתוך קופסה. מה אני נראה לך, טישו? מה אני נראה לך, שעון? אני סופר עד שלוש. מה אני נראה לך, שוב? למה אתה אוכל לי את הראש? היי, מה ששמעת, מה ששמעת, מה אני אמרתי? מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה אני אמרתי? מה אני נראה לך, מכונת צילום? למה אתה מעתיק? מה אני נראה לך, מאבטח? שאתה פותח עליי תיק? מה אני נראה לך, שינני? שאתה פותח עליי פה? מה אני נראה לך, יהודה לוי? תודה, מה זה נראה לך פה שוב? על כל דבר יש לי קבלות. לי זה מרגיש כמו שופרסל, כי וואלה מסביבי כולם פה עגלות. מה זה נראה לך, קיבוץ? מה ששלך שלך, מה ששלי שלי. מה אני נראה לך, בן של אמא שלך? שירו. מה אני נראה לך, דרק זהב? לא שותק, לא בשום מצב. לא מקושר, לא מוכר. מה אני נראה לך, רני רב? מה אני נראה לך, שירות לקוחות שאת כל הזמן מתלוננת? אני לא יודע. מה אני נראה לך, פסטה של אוסם שאותי את מסננת? תרימי את הטלפון. מה אני נראה לך, קומר? לא הולך להתנסה. מה אני נראה לך, בומרן? אם אני הולך, אני לא חוזר. מה אני נראה לך, אפירון? כי אני יף על עצמי. היחיד שמבין אותי זה ההוא שבר. מה ששמעת, מה ששמעת, מה אני אמרתי? מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה אני אמרתי? וואו, סרי, תפסת ביצים. רק רציתי להראות שיש לי ביצים. מרגיש פימפ ככה. יס! מילה ותודה, הייתם ענקים. אהלן, אני בדפקה!